ילדות יקרות, ילדים יקרים, קרקרים פריחים וטעימים. שלום לכולם. היי, יובל, אל תשאל מה קיבלתי. טוב, בסדר גמור. נו? מה נו? אתה לא שואל? אני לא שואל, כי אתה אמרת לי לא לשאול. התכוונתי שכן תשאל. אבל אמרת לי לא לשאול. כי ככה אומרים, אל תשאל, אבל מתכוונים שכן תשאל. רגע, אז בסוף לשאול או לא לשאול? כן, כן, נו כבר, תשאל. מה נשמע? מה? מה נשמע, שאלתי. לא את השאלה הזאת, נו. צודק, ברור. אוקיי. תשאל מה קיבלתי. אוקיי, מה קיבלתי? לא אתה, אני. רגע, אני לא מבין, אני או אתה? לא. אני לא מבין, רגע, לי קוראים יובל המבולבל, אתה נראה לי הרבה יותר מבולבל ממני. אתה פשוט מבולבל כמו ציפור שטסה לאחור. בוא נתחיל מההתחלה. טוב, קדימה. תשאל אותי מה קיבלתי. מה קיבלת? משחק חדש, רכבת חשמלית. וואו, יש, איזה כיף לך. ו? ואני ממש ממש שמח בשבילך. וזהו? לא זהו. אני ממש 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 שמח שיש לך רכבת חשמלית ואיזה כיף לך. ואתה לא מקנה? מנקה? מה פתאום? מה צריך לנקות? בדיוק מקודם ניקיתי את כל הבית. אתה רואה לכלוך? מה צריך לנקה? לא מנקה, מקנה. מקנה? מה זה? שאתה מצטער שלי יש משהו שלך אין. מה? מה פתאום לנקה? מה פתאום לקנה? אתה החבר הכי טוב שלי. איך אני שמח שיש לך רכבת כזאת? אתה באמת חבר טוב. פחדתי שקצת תקנה בי, אבל אתה ממש ממש מפרגן. סליחה. זה נכון שאני מבלגן, אבל לא תמיד אני מבלגן. לפעמים אני מבלגן את הבית, לפעמים את הגינה או את המשחקים. לא מבלגן. מפרגן, שאתה שמח בשבילי. בטח. איזה טיפשי זה לקנה. כל אחד מקבל בדיוק מה שהוא צריך. ומה שצריך להיות לו, לא צריך לקנה בכלל. אתה יודע מה? בזכות זה שאתה לא מקנה בי, אתן לך לשחק ברכבת. אתה רואה? אין מה לקנה בכלל. אז ילדים, אם שואלים אותי, אני תמיד עונה... שלא צריך בכלל, אף פעם, לקנה! ואם תפרגנו אחד לשני... יהיה לכם רק טוב וססגוני. תודה.